השקיעה בערוץ 24 הולכות להיות עם חנה לסלו יחד עם ריקוד ההוואנה קלאב. זומבה זה בעצם it's a marriage between fitness and dance. זה חתונה בין כושר לריקוד. יותר מזה, זה סיפור אהבה בין שניהם. זה בעצם שיעור שהוא שיעור אירובי סוחף באווירה של מסיבה. זה כיף, זה מקצבים לטינים, מקצבים של רגטון, שזה היפ-הופ שנעשה היום, מרנגה, קומבי, למה? אני רוצה. Stop. Drop it. Drop it. ועושים פה. שתיים. בוא, ידיים. ידיים. מרי, את נהדרת. Go. Shake it. Shake the ladies. עכשיו פה. Now walk. Stop. למטה. זה טיפול פסיכולוגי.